צריך הרבה מיומנות כדי לפעול, להמציא ציור מזה נקודת אפס. אני לא, זה מקום, זה מה שהכנתי להרצאה הגדולה, בדיוק על הנושא הזה, כמעט את כל השיחה. איך אתה מצייר משלילה בעצם, זה אולי הרקע המושגי של הציור הזה. ציור שבעצם קיבל על עצמו את הביקורת של מות הציור. ופעם אחת, ב-75, ומ-75 עד 1992 ציירתי על בדים, לא ציירתי על קירות. תמיד עם מחשבה, עם פנטזיה, שפעם אני ארצה לצייר ציור חללי. ציור שהוא גם פעולה אין סיטו, זאת אומרת בחלל עצמו, כמו שהיה בלנה רובינשטיין עם החצירות, עם המגדלים של חצירות תל חי. ותמיד זה נדחה ונדחה. הציור שלי הלך והתרחב, הלך ונעשה פאנלי, צר, כמו ש... הציורים שלי משנות ה-80 הם כאלה. יותר צרים, הם פאנלים צרים וארוכים. הציור הלך והפך לפנורמי, ועדיין לא עלה לקיר, עדיין נשאר על מסגרות. הוא טיפל כבר בבעיות חלליות במובן הזה, שברגע שהציור הלך לפורמטים צרים ומאורכים, אז הקומפוזיציה התחילה להתפרק, וזה כבר היו פחות ופחות ציורים שאפשר לתפוס אותם בתנועה אחת, להכיל אותם בעין. זה היו יותר ציורים שהולכים לאורכם. זאת אומרת, זה קיבל ממד סריקה או קריאה אחר. יש סצנה, יש סצנה של ארנה, של שדה, של דיר, של מקום במובן שלא יכול לך להגיד זה פה בחוץ בשדה או במקום חל שהוא, אבל חשבתי שתהיה איזה סצנה, אני הבאתי, זה ציור שיש בו פיגורות מאוד פשוטות, מאוד קלאסיות גם של ציור פנורמי, כמו רוכבים או אלמנטים של נוף, כאילו, אבל לא יותר מזה. לא חשבתי על סוס ורוחבו רמה בים ואיך אלוהים מטביע את כולם. קראו ניסים, נגיד אנדי וורול, זה הנס הכי גדול בציור, החשמול הזה שלו, והוויתור על על המקור. אם אתה בכל זאת הולך ועושה משהו ביד, לא עושה תפס רשת עם סטיות או כל מה שלמד, אם אתה הולך לעשות את הדבר האידיוטי הזה, להשתמש עוד פעם בכלי הכי בסיסי, יד רושמת, אפילו גיר, כאילו, הכלי הראשוני הזה של סימון, כמו במערות, הוא צייר עם חקרת פחם על הקיר, כן? אתה הולך לחזרה לאמצעי הזה, אז צריך לשבור את הראש איך? בלי להתגעגע לציור.